אתמול היו שפיקפקו, אבל היום התמונות לא משאירות מקום לספק. חבר הכנסת אחמד טיבי זכה אתמול לא רק לקיתונות של בוז, אלא גם לקללות ויריקה אחת. זה היה הקליימקס של השתלשלות העניינים אתמול באוניברסיטת בר אילן. בר אילן נמסר שהצעירה איננה סטודנטית וכי הם מגנים את המעשה של הצעירה המוכרת בקרב נוער הגבעות ביהודה ושומרון. מיד עם כניסתי לעולם ראיתי שהאווירה היא לא של ויכוח, בוודאי לא של ויכוח תרבותי, קטעו אותי אחרי כל משפט, מילות גנאי, מחבל, טרוריסט, ידיך מגואלות בדם, רוצח יהודים. אז חרטה אין, אבל גם אם הייתה, ספק אם זה מה שיכול היה למחוק את אירועי אתמול. אני בעל ידיים ניקיות, תמיד גיניתי מגואלות בדם של ילדים יהודים שאני ילדתי, וחלקכם הרגו ילדים ערבים! חלקכם הרגו ילדים ערבים! תתביישו לכם! אם הידיים שלי מגועלות בדם, אז ילדים שאני ילדתי ואני גאה שהבאתי חיים לעולם, חלקכם מתגאים שהרגתם ילדים פלסטינים! תתביישו לכם! טיעוניו של טיבי הופרעו פעם אחר פעם על ידי הסטודנטים שהגיעו לעימות הזה. לא נבחרנו כדי להציג אותך או אותו. אני לא מייצג את מדינת ישראל, רבותיי. נראה לי מוזר שאני צריך להרגיע את הקהל. זה בדרך כלל לא העמדה הטבעית שלי. אני בדרך כלל מנסה לשלהב אותם. כל רופא והפציינטים שלו. נכון. תגיד, אתה חושב שאתה עושה לי טובה שאני מדבר? אני עושה לך טובה שאני מגיע לכאן לבר אילן. אני עושה לכם טובה. גם בין הסטודנטים לבין עצמם מתלקח הוויכוח לפסים אלימים. בסוף כל העלילה המביכה הזו, רגע לפני שטיבי מוצא מהאולם, הצליחה הנערה הזו מבעד לעיניהם של המאבטחים להגיע 2 מטרים בודדים מטיבי. האירועים הללו בבר אילן מחתימים את האוניברסיטה, יודעים זאת גם שם, אבל הדאגה האמיתית היא מהשיח הלוחמני והאלים שהפך כבר למאפיין בולט של האווירה טרום בחירות. רק בסוף השבוע האחרון נראו כך מסדרונות בגץ. וכך נוסיף את אירועי הכנסת 18 שהיו רבועים במתחים. אתם לא מבינים מה רוצים לומר, אבל גם באלימות. מה את עושה? ואם בארזים, אם אפשר לקרוא למעשה האלימות בכנסת ישראל כך, נפלה שלהבת, מה יגידו אזובי הקיר באוניברסיטת בר אילן?